סדר הנחת הציצית ותפילין בדרך כלל מעלין בקודש ואין מורידין, והואיל במצוות התפילין מעלתה גבוהה הרבה יותר מהציצית, לכן תחילת עשיית המצוות קודם כל מתחילים בציצית ולאחר מכן מעלין בקודש ועוברים למצוות התפילין. אני מקפל, מקווץ אליי את הטלית עד שנשארת העטרה קרובה כמה שיותר לראשי. אז אני מברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. מטיל שתי ציציות לפניו ושתיים לאחוריו כדי שיהיה מסובב במצוות. סדר הנחת התפילין, שוב מעלים בקודש, מצוות התפילין של ראש גבוהה במדרגתה יותר ממצוות התפילין של יד, ולכן מתחילים קודם כל במצוות התפילין של יד ולאחר מכן עולים בדרגה ומניחים את התפילין של ראש. וכעת נתחיל בסדר הנחת התפילה של יד ונברך רק ברכה אחת ונזהר לא לדבר עד גמר המצווה כדי שהברכה תחול גם על של יד וגם על של ראש. ברגע שסיימנו את הנחת התפילה של ראש מותר כבר לדבר. אני קודם כל נרים את השרוול הכי גבוה שאפשר כדי לא להפריע למיקום התפילה של יד, מסיר את השעון שלא יהיה חוצץ ברצועות, מניח אותו לפניי, מכניס את התפילין דרך נטיפה, הבית יורד לכיוון מטה, מכניס את היד בשרוול הניתן, מניח, ממקם את התפילה של יד בכובדו. הכובדו זהו השריר, כאשר אני מנפח את היד נוצר כאן שריר. המיקום בחצי התחתון של הכובדו, דהיינו סיום התפילה של יד נתון בסיום הכובדו. המקום קרוב ללב בהטיה מעטה שנאמר על לבבכם, הטיה מעטה אל הלב, מחזיק את הבית בלב, מהדק טיפה כדי שהברכה תהיה עובר לעשייתן, אחרי ההידוק טיפה לא נותר לי אלא להדק לגמרי, אז אני מברך את הברכה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. כעת מותר לדבר. אני אחזור ואסביר את המהלך. קודם כל, ישבתי והנחתי תפילין של יד. על פי הקבלה, תפילין של יד מיושב, תפילין של ראש מעומד.
אחרי ההידוק, מיד אני עובר אל האמה. אחרי ההידוק, אין צורך לגלגל שום גלגול, לא על הזרוע ולא על הבית. ההידוק מספיק כדי להחזיק את התפילין במקומם, שלא יזוזו, ועל זה התורה כותבת, וקשרתם. הקשירה פירושו העמדה קבועה. המקום הזה זוהי הקשירה. הכריכה הראשונה אינה נחשבת. שבע הכריכות הבאים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לאחר הכריכה השביעית אני מעביר את הרצועה אל האצבע המרכזית שנקראת אמה, מניח את התפילין של ראש, נזהר מאוד שהתפילין של ראש לא לתלות אותם, אלא יועמדו בבית, יחזיקו אותם ביד בבית, ואז כשהנחתי אותם הם כבר מונחים במקומם. ההידוק הוא העיקר. יש כאן שתי הקפדות. הקפדה ראשונה, והיא החשובה מכל, המיקום של התפילין, שיהיה באמצע, כפי שהתורה מצווה, בין עיניך, הכוונה על שערות הראש, במיקום שבין העיניים. על שערות הראש פירושו סיום הבית מונח במקום עיקרי השיער, מקום צמיחת השיער. הירידה מתחת לשיער אל המצח פוגמת, כאילו שהאדם לא יניח תפילין. עלייה גבוהה מדי, מניח את התפילין בחלק היותר עליון, פוגמת, כאילו שלא יניח תפילין. המיקום המדויק הוא באמצע, במקום שורשי השיער. לאחר שהידקתי, אני מרים את הכיפה להיזהר שלא תהיה חציצה בין הרצועות לבין הראש. אם הכיפה מונחת מתחת לרצועות או מתחת לבית, הרי כאילו שלא קיימתי את מצוות התפילין של ראש. בגמר הנחת התפילין של ראש, אני מיישר את הרצועה שהחלק השחור יראה כלפי חוץ, הן מצד ימין והן מצד שמאל. שני המקומות חייבים להיות בצד החיצוני שחור, שלא יתהפכו. וכדי להבטיח שהרצועות לא יתהפכו, אני תוחב את הרצועה בין המכנסיים לגוף בצורה הזו, וכן גם בצד שני. בדרך הזו מובטח לי שהרצועות לא יתהפכו, יישארו כל הזמן בצד השחור. כעת אני עובר לכריכת הרצועות על גבי האצבע באמה. אני מתחיל קודם כל מהפרק האמצעי. יש לכל אצבע שלושה פרקים. הפרק העליון לא בשימוש. הפרק האמצעי הוא הראשון, כורך עליו כריכה אחת. עובר תחתיו אל הפרק התחתון יותר, למעלה, כריכה נוספת. בחלק היותר תחתון, למטה למטה, זוהי הכריכה השלישית. אפשר כאן להעביר בצורה כזו, ואפשר גם בצורה כזו. כל אדם יעשה מה שנוח לו, זה לא לעיכובה. את יתר הרצועה כורכים סביב היד, תוחבים כאן שיהיה נוח, וכך אני כבר מוכן לתפילה. יש שנוהגים בשעת הכריכה על האצבע, אומרים שלושה פסוקים של וארסתיך. אבל מותר לומר וארסתיך לי לעולם, וארסתיך לי וכו'. כל זה בתנאי שכבר אמר את ברכות השחר. אם לא אמר את ברכות השחר, אינו רשאי לומר את הפסוקים. הסרת התפילין של ראש ראשונה, היא באה אחרי תפילין של יד, והרצועות שסביב האצבע הם היו אחרונות. האחרון נכנס, הראשון יוצא, ולכן אני מסיר קודם כל את הרצועות מהאצבע, משאיר כסדר ההנחה בצורה הזו, מוריד את התפילין של ראש ראשון. הורדתי את התפילין של ראש,
מחזיק בבית ביד שמאל להראות שקשה עליי הפרידה, שולף את הרצועות מהמכנסיים, מוריד בצורה הזו, בשום אופן לא לתלות את התפילין בצורה הזו. אסור לתלות את התפילין. מחזיקים ביד. כאשר גמרתי לחלוץ את התפילה של ראש, אני מיד משתדל לחסות אותם. זה נקרא בית. ברגע שכיסיתי את התפילין, גם לא הבאתי אותם לידי ביזיון כהפקר, כאילו שהם עומדים ערומים, וגם להבטיח שהתפילין לא ייפול לי מהיד חלילה ויבוא לידי אבון. תפילין שנופלים מהיד מחייבים את האדם לצום. כאשר שמתי את התפילין בצורה הזו, רשאי מיד לגשת שוב מיושב ולחלוץ את התפילין של יד. שמנו לב שהתפילין של יד מונחים אצלי ביד שמאל, וזוהי היד שהתורה כותבת ידך. מנין לנו שזוהי יד שמאל? בעברית כותבים ידך יוד דלת כף סופית, ואילו כאן התורה כותבת יוד דלת כף ה'. חילקו את המילה רבותינו לשניים, יד כה, היד החלשה.